מה המצב חברים? תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. אם אתם חדשים כאן וזו פעם ראשונה שאתם רואים אותי, ברוכים הבאים, אני אדם. פה אנחנו מדברים על שוק ההון, על כל מיני רעיונות השקעה. היום אני אספר לכם איפה למצוא מניות. מפה לשם אני כל פעם מביא כל מיני מניות שאף אחד לא מכיר, אף אחד לא שמע עליהן, ותתפלו, אבל שם דווקא נמצא הפוטנציאל הגדול. נכון שיותר כיף לפעמים לדבר על מייקרוסופט או על אפל או על אמזון, טסלה, כל המניות שנמצאות בכותרות וקל להבין את העסקים שלהם, אבל הפוטנציאל האמיתי לפעמים נמצא דווקא בחברות היותר קטנות שאף אחד היום לא מכיר, אבל אולי הוא יכיר בעתיד. זה מה שאנחנו מדברים עליו היום חברים, תיתנו לייק לפני שאנחנו מתחילים ובואו נצא לדרך. תודה רבה שחזרתם חברים, לפני שאני מראה לכם איפה למצוא את המניות האלה ואיך לעשות את המחקר לפחות בהתחלה, בואו נדבר על איך לא למצוא את המניות האלה. אחת הדרכים הכי טובות להפסיד כסף בשוק ההון היא סביב כל מה שקשור למניות מומנטום. כל מיני מניות שנגיד הנפיקו את עצמן בשנה האחרונה ותופסות הרבה כותרות, כמו שהיה לא מזמן עם ניקולה, עם סנופלייק, עם ביונד מיט, כל מיני שמות כאלה שפתאום זה נראה כמו ההשקעה הגדולה הבאה. אבל חשוב מאוד להבין, כשהדברים כבר נמצאים בכותרות, זה גם נמצא במחיר. יש כזה גם פתגם, וזה מאוד מאוד נכון. כי כשכולם מדברים על זה, הרבה אנשים רוצים להיות חלק, ואתם לא בדיוק מוצאים עסקה שווה, וזו דרך מאוד מאוד טובה להפסיד. יש הרבה אנשים שקנו את ניקולה, סתם ככה כי החברה הזאת תפסה הרבה כותרות, לא באמת עשו מחקר סביב מה עומד מאחורי העסק, זה פשוט נראה הדבר הכי דומה לטסלה, והחברה הזאת באמת צברה מין מומנטום כזה בעקבות ההצלחה של טסלה, והרבה אנשים חושבים שהם מצאו את הדבר הגדול הבא, באמת המניה עלתה ימים, יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, והגיעה למאות אחוזים של תשואה, אבל בשלב כזה או אחר התברר שלא עומד מאחורי החברה הזאת מי יודע מה, הרבה הונאות, הרבה שקרים, ואתמול אפילו המנכ״ל שלהם מתפטר. זו ככה דוגמה יותר ספציפית, אבל הדברים האלה קורים מפעם לפעם, בעיקר כשמדובר בהשקעות סביב הנפקות, ואחרי כל מיני מניות מומנטום כאלה ואחרות. אני בטוח שאתם מכירים את הסיפורים האלה, אולי אפילו התנסיתם בזה, אתם בטוח מכירים מישהו שהתנסה בזה, וזאת לא דרך שאני ממליץ לעקוב אחריה. הדבר הבא שאני רוצה להתייחס אליו הוא סביב כל ההשקעות האלה של החברות הגדולות. לכל אחד בתיק צריכות וגם יש חברות גדולות. לי למשל יש גם את פייסבוק, גם את גוגל, גם את אליבאבא, גם את טסלה, וזה בסדר גמור. אבל בואו נסתכל עכשיו נגיד על בן אדם שמחליט להשקיע באפל והוא רוצה להכפיל את הכסף שלו, בסדר? עכשיו כל אחד שמתחיל להשקיע צריך להסתכל על זה, איך אני יכול להכפיל את הכסף שלי במניה הזאת. עכשיו, במניה כמו אפל, זו חברה שכל ילד יכול להבין אותה, נכון? עסק שכולם מכירים, רובנו משתמשים, אני באופן אישי לא, אבל לא משנה. עכשיו תסתכלו, השווי שוק של אפל היום קרוב לשתי טריליון, אולי הוא עבר כבר את השתי טריליון, אני לא סגור על זה. אתם צריכים להבין שבשביל שאפל תכפיל את הכסף שלה מהנקודה שבה אתם קונים אותה היום, השווי שוק של החברה צריך להיות 4 טריליון דולר. לא יודע, זה נשמע קצת מוגזם, זה יכול לקרות, אבל נראה לי שאם זה יקרה, זה ייקח להם המון המון זמן, למרות שאפל זו חברה כזאת שבאמת אי אפשר לדעת. אבל לאן אני חותר? בסופו של דבר, חברות גדולות ועסקים גדולים צריכים לקחת חלק נכבד בתיק שלכם, אבל פוטנציאל גדול יכול להיות דווקא בחברות בעלות שווי שוק נמוך, וגם כאלה יש לי בתיק, כמו למשל זילו, שקניתי אותה בשווי שוק הרבה יותר נמוך ממה שהיא עכשיו, שיק שק, ועוד כל מיני שמות כאלה ואחרים, Upwork, Fiverr, חברות שהן במיליארדים הבודדים או אפילו לפעמים בכמה מאות מיליונים, כי אם אנחנו מסתכלים על השווי שוק שלהן ואנחנו עושים מחקר טוב על העסק, יכול להיות לנו ביטחון מאוד גבוה בזה שהחברות האלה בעצם יכפילו את עצמן בשנתיים, שלוש, אולי אפילו מהר יותר, אי אפשר לדעת באמת. האתר שאני רוצה לשתף אותו איתכם נקרא Top Foreign Stocks, והוא נמצא כבר למטה בקישור, אז אל תטרחו לחפש אותו, שמתי לכם לינק שיביא אתכם בדיוק לאן שאני רוצה שהוא יביא אתכם. ומה שיפה פה, שהמניות מסודרות לפי סקטורים, יש יותר מ-120 סקטורים שונים, ככה שכל אחד יכול לבחור את התחום שהוא מתעניין בו, להיכנס ללינק, ואז הוא יקבל רשימת מניות מאותו תחום. ברגע שהוא נכנס לרשימת המניות, הוא יכול להקליד את הטיקר סימבל של המניה בגוגל, ומשם להתחיל את המחקר שלו. מה שיפה, שזה מסודר לפי נישות, לפעמים מאוד מאוד קטנות. זה לא שמדובר על סקטור כמו טכנולוגיה, ככה בגדול, היום כל חברה משתמשת בטכנולוגיה כזו או אחרת, אלא באמת על דברים יותר ספציפיים. למשל, חברות שמתעסקות רק בפרסום, רק בעיתונאות, חברות שמתעסקות רק בבנקאות, בביטוחי חיים, בציוד ליערות, כן, יש כזה דבר, ומסתבר שהמניות בכל מה שקשור לפורסט פרודקטס, פשוט מטורפות,
אני לא מכיר כל כך את התחום הזה, אני לא מומחה גדול, אבל זה ממש מעניין. וכל סקטור שאתם מתעניינים, אתם יכולים למצוא אותו שם. וכמו שאמרתי, ברגע שאתם מוצאים מניה מסוימת, אתם יכולים לחפש אותה בגוגל, לראות את הגרף שלה לאורך השנים. אם אתם רואים מגמה מאוד חיובית, הרבה זמן, סימן שיש משהו מעניין מאחורי העסק הזה. בדרך כלל מה שמשותף לגרפים שנמצאים בצמיחה ברורה לאורך שנים, זה שהחברות האלה יודעות להגדיל את שורת המחירות שלהם באופן קונסיסטנטי משנה לשנה, ובדרך כלל גם את שורת הרווחים. וברגע שאתם מוצאים איזושהי חברה, איזשהו סקטור שמעניין אתכם, כל אחד ומה שהוא מבין בו יותר, אתם יכולים בעצם להיכנס לעמוד המשקיעים של אותה חברה. אתם בעצם מקלידים את השם שלה בגוגל, ליד זה את הצמד המילים Investor Relations, וזה מביא אתכם ישירות לעמוד המשקיעים של החברה. שם אתם יכולים למצוא דוחות שנתיים שבעצם מסבירים על כל המודל העסקי, על היתרונות התחרותיים, על כל מיני סיכונים, על חברות מתחרות. אתם יכולים לקרוא את הדוחות הכספיים, את דוחות המאזן, תזרים מזומנים, ואתם יכולים גם לראות באותו עמוד משקיעים כל מיני מצגות שיותר קשורות לפרק זמן מסוים, בדרך כלל כל רבעון. וחלק גדול מהמצגות האלה מוקדש בשביל להסביר את המודל העסקי של העסק ומה האסטרטגיה שתניע את הצמיחה שלו קדימה. כל המחקר הזה הוא תלוי בכם. בנוסף, אתם יכולים לקחת חברות שאתם כבר רואים שיש בהן איזשהו פוטנציאל, שהשווי שוק שלהן נמוך ויש פה איזשהו משהו מעניין. אתם יכולים להקליד את השמות שלהם ביוטיוב, לחפש דעות של כל מיני אנשים אחרים לגבי אותן מניות. אתם יכולים למצוא באתר The Motley Fool, אתר שאני משתמש בו הרבה, כתבות על המניות האלה. זה אתר שמעדכן הכי הרבה, כל פעם שיש חדשות לגבי חברה מסוימת אתם יכולים למצוא את זה שם, כל מיני המלצות מאנליסטים. אתם יכולים להיכנס לאתר TipRanks שדיברנו עליו לא מזמן, ולראות איפה האנליסטים חושבים שמגיע למניה הזאת להיסחר, לראות אם יש איזושהי הנחה רצינית ביחס לאיפה שהמניה היום, לאיפה שהמומחים חושבים שזה צריך להיות בזמן הקרוב, ומפה בעצם להמשיך ולהמשיך את המחקר שלכם, ואולי ככה אתם תמצאו את הדבר הגדול הבא. אין דרך אחרת, זה מצריך יותר מחקר, כמו שאמרתי בהתחלה, להשקיע באפל זה נותן יותר ביטחון, כי כולם מכירים את העסק הזה ומאמינים שהוא יהיה פה גם עוד 5, 10, 20 שנה, ומגדירים את זה כסוג של השקעה בטוחה וכסף קל, במידה וכמובן קונים את זה לאורך זמן ולא בשיא כל הזמנים ופשוט מנסים לתזמן את השוק. אבל כמו שאמרתי, תנסו לדמיין את עצמכם מכפילים את הכסף על אפל, על אמזון, במחירים האלה. מאוד מאוד קשה לי לראות את זה קורה. לעומת זאת, אם אתם רוצים חברה עם יתרונות תחרותיים מעניינים, עם עסק שנראה לכם טוב ותעשייה שהולכת לגדול, בשווי שוק של 2 מיליארד דולר, בשווי שוק של 10 מיליארד דולר, זה נראה הרבה יותר הגיוני שזה יקרה, וזו חשיפה טובה לתיק שלכם וגם גיוון. וזהו, אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, תיתנו לייק ותרשמו לי למטה בתגובות איזה מניות מעניינות מצאתם, אני ממש אשמח לשמוע מכם. אני רק אגיד לכם שאני כבר מצאתי באמת מלא מניות, וכל מה שאני אראה לנכון אני אשתף פה בערוץ. תישארו מעודכנים, ואנחנו נתפגש בסרטונים הבאים. אוהב אתכם, להתראות.